אני בסדר, מתרגש. כן? מה אתה עושה פה? תזונה. לכבוד מה זה? יום הולדת. איך אתה משוגע, אתה בן כמה? 25. מי רוצה לפטר ממך? אתה. אחותי. יפה. מה יש לך להגיד לה לפני? אני לא מקבל את האוטו. טוב, אז תכף תגיע המונית שלנו בנעלה, סבבה? אוקיי. יאללה, ביי. איך המתנה ליום הולדת? וואלה, טובה, זה בייס. כן? עוד הפעם. בין 1 ל-10? 10, 12, 100. 12, אלף רייק. איזה אלוף. תודה למדריך! רותם! טוב, יא אלוף, מאוד נהנינו איתך פה בסקייקס, נתראה בפעם הבאה. יאללה, ביי.